סיפטט ממשיך את את ההתמוטטות הזאת שהרב, ההתמוטטות התרבותית שהרב צופה. ובעצם סיפטט הוא יותר עוסק בשאלה מה זה אומר לנו. זה שהתרבות המערבית נכשלה ונכשלת עדיין. מה זה בעצם יש בזה קריאה אלינו. יש בזה משהו שדורש מישראל דרישה, ופה אנחנו בעצם מחברים שוב את מלחמת העולם הראשונה לתהליך הגאולה, לא במובן הלאומי הנגלה, אלא במובן של התפקיד התרבותי, התפקיד התרבותי שיש לעם ישראל. בעניין העולם המתמוטט כעת לרגלי השערות הנוראות של חרב מלאה דם, דורש הוא את בניין האומה הישראלית. בניין האומה והתגלות רוחה הוא עניין אחד, וכולו הוא מאוחד עם בניין העולם המתפורר ומצפה לכוח מלא אחדות ועליונות, וכל זה נמצא בנשמת כנסת ישראל. כן, בעניין העולם, הרצון של האנושות לעצב תרבות, לעצב משהו שהוא מאחד את כל החברה האנושית, מוסר, סדרים ציבוריים, סדרים בינלאומיים, כל זה מתמוטט בצורה נוראית מאוד של חרב ודם, וזה בעצם דורש מאיתנו להציב אלטרנטיבה. האלטרנטיבה היא לא יכולה להיות אלטרנטיבה מופשטת, היא לא יכולה להיות אלטרנטיבה רעיונית. האלטרנטיבה שאנחנו אמורים וצריכים להציב היא צריכה להיות אלטרנטיבה שמתבססת על מציאות ממשית של עם שחי בארץ, של מדינה, של חיים מלאים. רק אלטרנטיבה שמבוססת בחיים באמת יכולה לתת תשובה, מענה אחר, איך בונים תרבות, איך בונים מוסר, סדרי חיים אמיתיים, ציבוריים. ולכן יש פה דרישה כפולה לבניין האומה ולהתגלות רוחה, שזה בעצם עניין אחד. צריך את בניין האומה, צריך בניין ארצי של העם, וכתוצאה מזה, על ידי זה, לגלות אמירה תרבותית מיוחדת שצריכה להיאמר. כל זה דבר שהוא תורם תרומה משמעותית מאוד לבניין העולם, וצריך לתרום תרומה משמעותית בבניין העולם. למה? כי בניין העולם כרגע הוא מתפורר, והוא מצפה לכוח, ומה שמאפיין את הכוח, כוח מלא אחדות ועליונות. ראינו בסעיף ח' שהתרבות המערבית בנויה על שני יסודות, השקר והזוהמה, או כמו שראינו באורות התחייה, היא בנויה על שנאה וכפירה. כן, השקר זה מצב של אי אפשר ליצור אחדות כאשר יש שקרים, אין אמונה, אין אמון בין אנשים, אין אחדות בין אנשים, הכל מלא שקרים, אז אי אפשר ליצור אחדות. בן אדם לחברו אין שום אחדות. וכשיש זוהמה, כשיש חומרנות נוראית, כשיש שפלות יצרית, אז אי אפשר ליצור משהו שקצת מתעלם, מתקדש, אי אפשר לשאוף שאיפות רוחניות. זה נקרא שיש חוסר עליונות, זה נקרא מצב נחות. ולכן השקר והזוהמה שגרמו לכזאת התפוררות גם בתחום של אחדות החיים, אחדות החברה, אחדות האנשים, וגם בתחום של עולם הרוח, עולם הערכים, עולם המוסר, בעצם יש פה ציפייה לכוח שהוא מלא בדיוק בשני הפכים, אחדות ועליונות, או במקום אחר אהבה ואמונה. אחדות זה היכולת ליצור אהבה, ליצור קשרים, ואהבת את השם אלוקיך ואהבת לרעך כמוך, היכולת להתאחד, אהבה בגימטריה אחד, ועליונות, היכולת להאמין בדברים גדולים, להשתייך, להריץ, רוחניות, עליונות, דברים נשגבים. והאנושות בעצם, במצב הנוכחי של תרבות שהיא מלאה כפירה ושנאה, היא מחכה לאמונה ואהבה, לאחדות ועליונות. כל זה נמצא בנשמת כנסת ישראל. זו המהות
של עם ישראל. במקום אחר, בורות התחייה, ראינו שבוע שעבר, רב טוען שבעצם כל האנושות חייבת תמיד אמונה ואהבה. אי אפשר ליצור חיים אנושיים כלשהם בלי שני היסודות האלו של אמונה ואהבה, וחיים אנושיים שמתפוררים מיד. תא משפחתי שאין בו אהבה ואמונה הוא מתפורר. יישוב שאין בו האמונה ואהבה מתפורר, מתפרק. כל מערכת, מדינה, כל דבר אנושי שרוצים לבנות, אם אין בו אהבה ואמונה הוא מתפורק. אם אין יכולת ליצור אחדות, כלומר הכל מלא שקרים, אם אין משהו ערכי רוחני, הכל רק חומרי, אינטרסנטי, נמוך, שפל, אין אפשרות לבנות שום דבר, הכל מתפרק מיד. ולכן, כיוון שכל זה נמצא בנשמת כנסת ישראל, אנחנו לא יכולים לשבת מנגד, לא יכולים לעמוד מנגד. אם התרבות אוכלת, המערבית אוכלת בכל פה, אין לנו את הזכות האישית והלאומית לשבת בחיבוק ידיים. רוח השם מלא בה, רוח שם מלא בקרבה, ואי אפשר לרוח אדם שהרגשת נשמתו פועמת בו להיות שוקט בשעה גדולה זו, מבלי לקרוא לכל הכוחות הצפונים באומה, אורו וקומו על תפקידכם. רוח השם מלא בה, רוח שם מלא בקרבה. פה שני ביטויים, שני דברים שממלאים את עם ישראל, רוח השם ורוח שם. אנחנו יודעים שלפני שהעולם נברא, מופיע פרפיר כדר רבי אליעזר, שהקדוש ברוך היה רק הוא ושמו. זאת אומרת שריבונו של עולם כשהוא מתגלה אלינו, מתגלה בשניים. הוא ושמו. כמו שאנחנו אומרים ברוך הוא, ברוך שמו. תמיד אנחנו אומרים שניים. ברוך הוא וברוך שמו. ברוך הוא זה הדבר העליון, הנשגב, הנסתר, המתנשא מעלינו. ברוך שמו, העובדה שאנחנו יכולים להתגבש סביבו, סביב איזשהו תוכן. יש תוכן שאפשר להתגבש, להתחבר אליו. כן, שם זה חוליית קישור. היכולת לקשר בין אדם לבין אדם תלויה בשם. כשיש לך שם, אני יכול לפנות אליך. אני יכול להגיד, ליצור איתך קשר. מה שמך? התחלה של קשר. ובכל דבר שאנחנו רוצים ליצור איתו קשר, אנחנו צריכים להגיד מה שמו. מה שמו, איפה יש לי איתו נקודת יחס, נקודת חיבור. וכשהקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו באופן של אהבה, כלומר של חיבור, אז הוא מתגלה בשמו. שמך הגדול והקדוש עלינו קראת. ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד. ריבונו של עולם מתגלה בנו, אם כן, בשתי רוחות. רוח השם, זאת אומרת שיש משהו עליון, נשגב, אלוקי, שאליו אנחנו צופים עיניים וחולמים וכוספים, ויש תוכן שאפשר לאחוז אותו, להתחבר אליו. אולי גם יראה ואהבה, אמונה ואהבה, עליונות ואחדות. כן, דבר שהוא עליון מעליך, הדבר שאתה יכול להתאחד איתו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשניים, באמונה ובאהבה, בדחילו ורחימו. רוח השם, דבר עליון, עליון נשגב, נמצא בעם ישראל, תמיד יראה גדולה ושאיפות גדולות, ומצד שני גם רוח השם מלא. ולכן גם הלשון פה הוא בקרבה. רוח השם מלא בה, רוח השם מלא בקרבה. קרבה זה תיאור יותר, דבר שאתה מחובר אליך, שהוא בקרבך, שהוא מיוחד איתך, הוא חלק ממך. התוכן האלוקי מבחינתנו, הוא מלמד אותנו שיש למה לחשוף, ואפשר גם להשתייך. ולכן, כיוון שזה נמצא בנו, שיש בתוכנו אמונה ואהבה, יש בתוכנו עליונות ואחדות, אדם שיש רוח כזאת מנשבת בתוכנו, אנחנו חייבים לתת לה ביטוי, לתת מענה, לתת דרך אחרת. כל השם קורא בכוח, ומתוכיות נשמתנו, ומתנועות החיים, אנו מבחינים אותו. איך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא קורא לנו? כי הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בשתי שפות, או בשני צינורות. הוא מדבר איתנו דרך נשמתנו. מרגישים מבפנים דברים. עם ישראל מתוכו מבפנים מרגיש. מרגיש שיש לו מה לומר, מרגיש שיש לו אישיות מיוחדת, יש לו ערכים. והנשמה שמתעוררת בעם פנימה אומרת דברים. אבל יש גם מסרים שעולים מההיסטוריה. אתה מסתכל ימין ושמאל, תראה מה קורה כאן. כן, אנחנו רואים
מתנועות החיים, מההתרחשויות השונות שמסתובבות סביבנו, מסרים שעולים, הקדוש ברוך הוא מסר לנו מסרים. לפעמים אנחנו שומעים את המסרים מבפנים, לפעמים שומעים את המסרים מבחוץ. אבל המסר הוא אותו מסר. ישראל מוכרח לחשוף את מקור חייו. לעמוד אכן על רגלי אופיו הרוחני. שוב, שני צדדים. צד אחד, לחשוף את המקור. המקור העליון, נעלם. איפה אנחנו שואבים את חיינו? מה האידיאלים שלנו? מה ערכי הנצח שלנו? מה הקודש שלנו? שתיים, היכולת להפוך את זה למשהו שחיים איתו. כן? משהו שהוא הופך להיות אופי. שהוא הפנים שלנו. הוא, עם אותו אנחנו מזדהים. אפשר לעמוד עם זה, אפשר לחיות את זה. זה שם שמלא בקרבך. שוב, שתי בחינות. מי גוי גדול, מצד אחד זה גוי גדול. עם עם שאיפות מאוד מאוד גדולות. משהו מאוד עם שאיפות ענקיות, אבל אשר לא אלוקים קרובים אליו. משהו שהוא קרוב אליך. הוא שייך, אתה מחובר אליו. יש אהבה, יש שייכות. ומה היודעת אופיה של אלוקיה. ומה שיודעת, יודעת זה בעצם הדעת, היא מחברת ששני הצדדים האלו ביחד, זה הדעת, יש שאיפות גדולות ויש קשר גדול. כל זה בגלל שהתרבות העולמית מתנודדת. כן, התרבות מתרסקת. אלא היא לא יודעת מה היא רוצה. רוח האדם נחלש, האדם לא מאמין בעצמו. האנושות פעם היה לה אמון בעצמה, היא האמינה באדם, שאדם הוא ערכי, ואדם הוא משכיל, ואדם הוא מוסרי, ואדם הוא שואף רוח. במאה ה-18, במאה ה-19 למניינם, הייתה אמונה כזאת, היה הומניזם מאוד גדול, האמינו בכוחו של האדם. נגמר, כבר אין אמונה בבני אדם. רוח האדם נחלש. וממילא, מחשקים מכסים את כל העמים. היכולת של העמים להאמין אחד בשני שואפת לאפס. החושך יחסי ארץ וערפל לאומים. יש כפירה, יש שנאה, יש חומרנות גסה, יש ציניות. זה יוצר ערפל בכל תחומי החיים, בוודאי גם ביחסים בין עמים, במושג שנקרא עם. השעה הגיעה. אור עולם, אור אלוקים אמת, אור אלוקי ישראל מתגלה על ידי עמו עם פלאים, צריכו להתגלות בהכרה. וההכרה צריכה לבוא באומה פנימה, להכיר את האחדות של כוחותיה היא, להכיר את השם השוכן בה. כן, יש, הגיעה השעה, הנפילה של תרבות אחת, היא בעצם מבשרת את היכולת, את הצורך להקים תרבות אחרת. אור עולם, כן, הדבר העליון שהוא מתגלה בנו באלוקי ישראל, צריך להתגלות בהכרה. צריך להפוך את האמונה, אור עולם, את התורה, למשהו שהוא יותר ויותר הכרתי, יותר ויותר מסודר, מבורר, תרבות שלמה, שיטתית, מנוסחת. קודם כל, בתוכנו פנימה. שוב, ההכרה, התרבות, היא בעלת שני צדדים. להכיר את האחדות של כוחותיה היא, להכיר את השם השוכן בה. להכיר את האחדות, יש בתוכנו אהבה, להכיר את השם השוכן בה, את העליונות, הצד העליון שבתוכנו. והכירה כאש אלוקים בקרבה, תכיר איך לחשוף את מבוע חיה. תדע להעמיד חזון עמדתה על מקורה העצמי. ככל שאנחנו נוכל לנסח את התורה, לנסח את עולם הרוח של עם ישראל, בניסוחים יותר ויותר ברורים, עם משנה סדורה, עם השקפת עולם, יותר ויותר מבוררת, מובנת לנו, גאה בעצמה, יודעת מה החזון, מה מאפיין, לסלול דרכים, שיטות, שיטות חינוכיות, שיטות בתחום החברתי, בתחום הציבורי, בכל התחומים. לסלול, לבנות מערכת תרבותית שלמה. הרב קורא ליצירה תרבותית מאוד מאוד גדולה. לא לשאוב מבארות זרים. לא לשאוב מבארות זרים, היא קרועה כמלדלות ממעמקה. התרבות הכללית קרסה, אין מה לייבא משם.
אין צורך לייבא כלום, זה רק יזיק. צריך לייצר מחדש את התרבות שלנו, לנסח אותה, לתת לה ביטויים פילוסופיים, מחשבתיים, תרבותיים, חינוכיים, מפעלים, כל התחומים. לבנות, יש לנו תרבות שאנחנו צריכים להציב אותה בצורה ברורה, מפוארת, בהירה, עם מה המשמעות של מה שאנחנו עושים, טעמים, רעיונות, עד הדרכות לחיים, סדרות מסודרות של מה זה התרבות שלנו. התרבות שלנו מתאפיינת בכך שהיא מצד אחד יש בה דברים מאוד עליונים פנימיים, אבל שהיא יודעת לסדר את חיי, את החיים. היא לא נשארת משהו רעיוני מופשט, היא רעיונות, תכנים שעל פיהם ממש חיים. ולכן הרב סוקר עכשיו איך תרבות שלמה אמורה להיראות בעם ישראל מלמעלה עד למטה. מתחיל מלמעלה, קודם כל, תדלה רצון מעומק תפילתה. במאמר הראייה הרב כותב שעיקר הגאולה לא תגיע עדיין לשמה אם לא יהיו חידושי תפילה, אם לא יהיו חידושים של אמונה. דדלות רצון, מה אנחנו רוצים קודם כל? תפילה זה בירור הרצונות של עם ישראל. זה סוגיה ציבורית. מה אנחנו רוצים? מה השאיפות שלנו? תפילה, בירור השאיפות, בירור הרצונות, בירור החלומות. צריך להתחיל משם. התפילה היא מציבה שאיפות, רצונות. אבל צריך גם לסרטט חוכמה. כן, חוכמה שלמה, וזה תורה. חיים. חיים זה החוכמה שלמה שעל פיה אפשר לבנות. חיים מבאר תורתם. לנו באר של תורה, משהו מבואר, מסודר. יותר ויותר שהחוכמה מחיה את בעליה. חוכמה תחיה את בעליה. חכם בגימטריה חיים. זה לא מספיק שיש לך שאיפות גדולות. זה לא מספיק שהתורה סדרה לך ומבררת יותר ויותר איך נכון לחיות, מהם החיים, איך זה נראה. צריך להאמין שאפשר ליישם את זה בחיים. מאמין בחי עולמים, אתה מאמין בחיים, אבל אתה גם זורע. מאמין בחוכמה, ועל פי הזורע. אומץ משורש אמונתה. האמונה שאפשר, יש אומץ. אפשר לבוא על המציאות מתוך השאיפות, מתוך החוכמה, ואפשר לבנות. אפשר לבנות חיים מעשיים. כאן, שלמים, על פי התרבות שלנו, לא להתפשר. צריך לסדר בפועל למעשה את החיים שלנו. סדר, סידור, מיושר שכלה. צריך להפעיל פה את שיקול הדעת, את השכל המעשי, לא רק את החוכמה העיונית, אלא ממש סדר, לבנות, איך בונים כל תחומי החיים על פי התרבות הייחודית שלנו. וזה אומר להתמודד גם עם כל מיני מצבים קצת מורכבים, צריכים גם גבורה, מעוז רוחה, כדי לרדת עד למטה. כל זה, זה שאפשר מלמעלה עד למטה, מהתפילות שפונות לשמיים, עד לסדר שכלי וגבורה שפונה אל הארץ, הכל הכל מתוך אמונה, שאותו ריבונו של עולם, שהוא אלוקי השמיים, הוא גם אלוקי הארץ. שאותו עולם רוחני שהוא תמון בתורה, הוא העולם הרוחני שברא את העולם. הקדוש ברוך הוא שנתן לנו תורה, זה הקדוש ברוך הוא שבנה את העולם. העולם הרוחני שעומד ביסוד הקודש, הוא בדיוק אותו עולם שעומד ביסוד הארץ, ביסוד החול. אז יש לנו אמונה שזה אפשרי, שאפשר לתפור את הקשר הזה. כי צריך לדעת שכל העולה השפרירי שמע, כל מה שאנחנו חולמים באופן שמימי, כל החלומות, זה לא סתם. זה לא חלומות באספמיה. יש לזה אחיזה במציאות, כי הכל בא מרוח אלוקים שמרחף את המלוא כל היקום. החלומות שלנו, החלומות הרוחניים של תורה, זה רוח אלוקים שבונה את הארץ. מבי בראשית עד אחרית. הבניין של העולם והבניין של ההיסטוריה, הבניין של הטבע, הכל הכל לפי התורה, הסתכל ברא את הבראה עלמא. אני איתכם נאום השם צבקות.
את הדבר אשר קראתי אתכם וצאתכם ממצרים, רוחי עומדת בתוככם. אל תיראו, אל תפחדו להיות מה שאתם. אל תפחדו, תאמינו בעצמכם. אתם יכולים ליצור תרבות שלכם, עצמאית, ישראלית, שלמה, מלמעלה. לא צריך להתבייש, לא צריך לפחד. אנחנו לא זקוקים לעזרה מבחוץ. אנחנו יכולים לבד לקחת את התורה ולהוציא ממנה הכל. הכל, הכל, הכל. איך לסדר את כל תחומי החיים. איך צריכה להיראות מערכת חינוכית, פסיכולוגית, חברתית, ציבורית, איך צריכה להיראות תקשורת, איך צריכה להיראות משפחה, איך נראות החלטות של צדקה, של כלכלה. הכל, הכל יכול. אפשר להוציא מהתורה ולאבד מהתורה אמירות מסודרות ושלמות בכל תחומי החיים. הרב קורא לזה. זה לא לפחד. אל תיראו. אדרבה. כל התרבויות שבעולם יתחדשו על ידי שחרית ושרוכן. כשאנחנו נחדש תרבות שלנו, נביא ברכה לכל התרבויות. אם אנחנו נייבא תרבויות, אנחנו לא נותנים להם שום דבר, אנחנו רק מייבאים. טוב, אז מה הוספנו? מה תרמנו? אדרבה, בזה שאנחנו קצת אוטמים את אוזנינו מכל התרבויות האחרות ומנסים בכוח, מאמונה, ליצור את התרבות שלנו, זה ברכה לכל האנושות. זה מרענן את כל התרבויות. כל הדעות יתיישרו, זה ישפיע על עולם המחשבות. כל החיים יאורו בשמחת לידה חדשה, בהתקוממותנו. אפשר וצריך לפעול למען לידתה של תרבות ישראלית. הרב רוצה כתב המאמרים הראשונים שהוא כתב בתור יחסית בחור צעיר, על זה היה הנושא. האתגר הזה שלחזור לארץ ישראל, זה האתגר להקים תרבות ישראלית. תרבות ישראלית שלמה, והרב רואה במלחמת העולם הראשונה, קריסה תרבותית בראש ובראשונה, זה סעיף ח', וקריאה באונציה את התרבות שלנו. בשביל זה אנחנו חזרנו לארץ. כל האמונות ילבשו בגדים חדשים. כשאנחנו נייצר את התרבות שלנו, זה ישנה את כל עולם האמונה של כל האנושות. יסירו את הבגדים הצועים מעליהן והתלבשו בלבושי יקר, יזנחו את כל פיגול, כל טמא וכל תיעוב שבקרבם, והתאחדו לנק מתללי אורות הקודש. כן, בגדים צועים, בגד צועה זה משהו שהוא יוצר ריחוק בין אדם לחברו. כשיש בגדים מלוכלכים, אז אי אפשר להתקרב אחד לשני, זה יוצר בגידה, שקר. כשיש פיגול, טמא ותיעוב, זה מאחורי הקלעים, לא רואים את זה. זה דברים שמאחורי הלב, זה בקרבם. העולם הרוחני, השאיפות הרוחניות, העדינות הפנימית. הם יסירו את הדברים שחוצצים בבן אדם לחברו, יסירו את השנאה, ויזנחו את הנמיכות הרוח, את העדר העליונות, את העדר האמונה, את הכפירה. פיגול, טמא ותיעוב שבקרבם. ויתאחדו, שוב, אהבה, לינק מתעללי אורות הקודש, אמונה. יכולת להתאחד, להתחבר סביב דבר עליון, קדוש. יש לנו את היכולת. יש לנו את היכולת, האמונה שאנחנו צריכים להאמין בעצמנו. הכל מוכן, יש. הם הוכנו מאז. הכל מוכן לכל גוי וכל אדם בבאר ישראל. בתוך הבאר של עם ישראל, יש את הכל. לא צריכים שום דבר. מציון תצא תורה, דבר השם ירושלים. ביטחון עצמי שעם ישראל צריך להתמלא בו. ביטחון שיש לנו. משהו שאנחנו יכולים להעניק לכל האנושות כולה. זאת הברכה של אברהם. ונברכו בך כל משפחות האדמה. זאת הברכה. אנחנו יכולים וצריכים להביא ברכה. לכל גוי הארץ. והברכה הזאת תחל את פעולתה בתוקף ובגלוי. ועל פי יסודה, כיוון שזאת המטרה, עכשיו צריך לאור זאת לראות מחדש את בנייננו בארץ ישראל. גם הבניין הארצי הלאומי שלנו בארץ, צריך לראות אותו מתוך ההסתכלות הזאת. זאת המטרה, זה היעד, לא להתפשר על יעד אחר. וזה שאנחנו רואים עכשיו חורבן נוראי, בסוף סעיף ח', חורבן נוראי, כל החורבן של התרבות העכשווית, הוא הכנת תחייה חדשה. זאת הזדמנות, זה שהאנושות בריק, בריקבון, בהלם תרבותי, בחוסר אונים,
זאת הזדמנות דווקא לא להימלא ביטחון שיש לנו משהו אחר להציע. החורבן הוא הכנה של תחייה חדשה עמוקה ואופיית, כמו שראינו גם בתחילת תורות המלחמה בסעיף א', שככל שהמלחמה יותר גדולה יש ציפייה לרגלי משיח. כשיש כתום המלחמה מתחדש העולם באירוע חדש, ולכן מלחמת עולם של עכשיו ציפייה נוראה גדולה ועמוקה יש בה, כתב הרב בסעיף א'. העובדה שיש פה קריסה גדולה זה סיכוי לבניין גדול. אור חסד עליון מתנוצץ, זה נראה נורא שיש פה שפיכות דמי והרס נוראי, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו בחסד. בתוך כל הדבר הנורא הזה של מלחמה יש איזה חסד, חסד במובן הזה שיש הזדמנות לשנות, הזדמנות פז להביא משהו אחר, להציב ברכה לעמים, נברכו בך כל משפחות האדמה, ברכת אברהם, איש החסד. שם השם, אהיה אשר אהיה, הולך ומתגלה. אהיה אשר אהיה, ריבונו של עולם, הוא שורש כל התהליכים ההיסטוריים. אהיה אשר אהיה, אומר המהר"ל מפראג, בספרו גבורות השם, זה שם שמבטא שהקדוש ברוך הוא שורש המציאות. שורש על כל ההיסטוריה, כל מה שקורה בעולם. הכל בא מתוך, מהמקור האלוקי, אהיה אשר אהיה, וריבונו של עולם, כיוון שהוא מוביל את ההיסטוריה, אז צריך להאמין שאירועים היסטוריים כל כך דרמטיים, הם בוודאי בוודאי בהנהגה אלוקית, בוודאי ריבונו של עולם הולך ומתגלה, אלא שיש לנו מה לעשות. הקדוש ברוך הוא מוציב לנו הזדמנות, הנה הוא נתן מכה נוראית לתרבות המערבית, והוא הציב לנו עכשיו הזדמנות, קרקע יחסית פנויה, הבו גודל אלוקנו, זה התפקיד שלנו. זאת הזדמנות, צריך לנצל אותה, להשתמש בה. לא כל פעם יש הזדמנות כזאת, והרב קורא לקריאה שהבניין בארץ לא יהיה רק בניין של הצלת חיים, ולא רק בניין של יצירת תשתיות חומריות, אלא האתגר שבאמת באמת צריך לקחת אותו בשתי ידיים, זה האתגר להקים תרבות של עם ישראל מחדש, את התרבות שלנו. זו המשמעות של הלקח או הברכה שאנחנו יכולים להעניק לאנושות, להעניק לעצמנו, להעניק לעולם, דווקא בגלל הקריסה, הנפילה הנוראית של התרבות הכללית. זו עבודה רוחנית, עבודה מחשבתית, חינוכית, וגם עבודה מעשית. אבו גודל לאלוקינו. אז כל זאת קריאה. דווקא המלחמה מאפשרת הזדמנות של יצירה חדשה. מתוך הדברים ראינו שיש חמש בחינות, חמישה שלבים של בניין התרבות. ראינו תפילה, תורה, אומץ אמונה, סדר שכל וגבורה. חמישה שלבים, ככה שהקודש מופיע בעולם, מתגלה בחמישה חומשי תורה, חמישה ספרים בתהילים. מעמד הר סיני היו חמישה קולות, גם כמו שראינו לפני כן את הביטוי קול שחוזר פה כמה פעמים, כל מי שמשמח חתן וכלה זוכה לחמישה קולות. חמש זה הידיים, כן, היכולת לפעול, צריך חמש אצבעות, ואתם תמיד צריכים לראות לנגד עינינו את החמש. אתם יודעים שגם הנשמה יש בה חמש בחינות, לראות כל הזמן שבכל מפעל תרבותי, מפעל שאנחנו עושים, איך חמש הבחינות האלו מוליכות אותנו. אגודתו על ארץ יסדה, לראות איך חמשת הדברים האלו מלמעלה עד למטה.